מכל טבעי צועות שבראת בעולמך. קשה לך להביא לי בריאות, קשה לך לתת לי פרנסה, קשה לך לתת לי ילדים. אתה נכנס למנר בראש השנה, כלפני ולפנים. בראש השנה, אומר הרב מבריסק, אתה מגיע עם אפס בכרטיס. מתחיל חיים מחדש, איך אתה מתחיל? זוכרנו לחיים. מה זוכרנו לחיים? ברוך השם, אכלת גזר, מה? חסה, מה? מי יכול עליך, ברוך השם? חסה עם רוטב אלף חיים, מי יכול לגעת בך? אתה מחוסה, ברוך השם, עם רוטב טיראקי. מה אתה, ברוך השם, הכל בסדר. מי שיכול לגעת בך? אם אתה בא עם ביטחון כזה, אין לך מה לדפוק. אתה יודע איך מגיעים לראש השנה? כי אני. זה מה שכתוב כאן. אם אתה בא כי העניים מדלים דפקנו דתך, זה הפתיחה של ראש השנה. אומרים חז"ל, אתה בא ככה, כשאין לך כלום, ככה אתה יכול להתחיל. וזה הגמרא אומרת לנו, ראשונת את זין. אומר רבי יצחוק, כל שנה שרשע בתחילתה, מתעשרת בסופה. אחד שבא כרש, כדלים וכרשים, דפקנו דתך, אתה בא, כל שנה שרשע בתחילתה מתעשרת בסופה. למה? אתה בא בתורני, אף אחד לא חייב לך. אדם צריך לדעת, אין לו חזקה על כלום. לא חזקת חיים, ולא חזקת פרנסה, ולא חזקת בריאות, ולא חזקת נחת, ולא חזקת הצלחה, שום דבר. אתה מתחיל מההתחלה, מאפס. אתה מתחיל דבר ראשון, זוכרנו לחיים! תן לי בקשה חיים, זה הבקשה הראשונה. חיים! זה מה שאנחנו מבקשים. צריך לעבור כעני על הפתח. אתה בא לעני על הפתח, אתה רואה מלאכים, יוצאים, מביאים שידוכים ופרנסה ובריאות, מחלקים. סליחה, אדוני, אתה יכול להביא בבקשה שידוך לבת שלי? הוא לא סופר אותו בכלל. אתה יכול להביא בבקשה זרע של קיימה, אין לי ילדים, הוא לא סופר אותו בכלל. הוא מסתכל עליהם כאכזרים, מה אכפת לכם לתת לי פרוסה אחת? מה ביקשתי? ביקשתי, תן לי בבקשה שידוך. מה ביקשתי? הרי יש 40 יום קודם מצירת הולד, הוא נמצא, תן לי את הכתובת שלו. לא סופרים אותו. מה עושים? יש רק פתרון אחד. להיכנס אצל המלך. צריכים להיכנס למלך, הוא נותן הוראה למלצרים למי לחלק. המלצרים לא יכולים לחלק לבד. הוא פתאום קולט שהם לא בלבטים, הם לא יכולים, הם לא יכולים לתת לך בלי אישור של הבעל הבית. אז מה עושים? נדחקים אצל המלך. איך נחכים אצל המלך? אומרים לנו חז"ל, בראש השנה אתה יכול להיכנס למלך בלי לקבל עירייה בראש. אתה יודע איך? בגלל סיבה אחת. יש לך את המפתח להגיע אל המלך בלי ששום אחד יעצור אותך. איך? הקדוש ברוך הוא אמר, ניתן לכם את הקוד. לקוד הזה קוראים שופר. אומר שפת אמת, ראש השנה תרס"ה. בשלוש רגלים אנחנו עולים לראות את פני השם, עולים לרגל. בראש השונה לא צריך לעלות לראות לפני רגל. אתה נכנס לקודש הקודשים בלי לזוז. אתה נכנס לקודש הקודשים. איך? תוקעים בשופר, אתה לפני ולפנים, אתה דחק ונכנס לפני המלך. רבותיי, אם ככה למדנו מה שנאמר כאן, את הכללים של העבודה לראש השנה. איך הכללים של ראש השנה? אתה בא כעני, הוא לא חייב לך שום דבר. אתה דופק כמו אני בפתח. זה שאתה דופק אצלו בדלת, חייב לפתוח לך? לא. חייב לתת לך? גם לא. אתה מבקש חכמים. לך, אדוני, המצב שלי קשה, אתה יכול לתת לי תרומה? בבקשה, אל תסגור לי את הדלת, תעשה טובה, אל תסגור לי, אל תסגור לי! אני תריף לי שקט, תן לי לאוכל! אתה מבקש, הוא לא חייב לך שום דבר. אבל אף אחד לא יעמוד בצורה הזאת ולא יקבל כסף. כשאתה בא לפני המלך כעני, כדלים וכרשים, דפקנו דתך, זה הפטנט להיכנס אל המלך. אני עומד על הפתח, איזה פתח? הפתח של השנה, שנת תשפ"ג, אנחנו צריכים לבוא כעניים. שבוע שלם אנחנו כבר מכריזים, כדלים וכרשים דפקנו דתך. דתך דפקנו רחום וחנון, נעל תשיבנו ריקה מלפניך. זו התפילה. רבותיי, אם ככה למדנו כאן יסוד נפלא. זה סדר התפילה שאתה נכנס. אתה נכנס לפני הקדוש ברוך הוא, זה הבקשה. רבותיי, אם ככה אין לך מה להיכנס לפני המלצרים. למה אין לך מקלף בני המצרים? הם לא מספקים שום דבר. למי הם מספקים? הם מספקים, אתה יודע למי? למי שהמלך אומר להם לספק. אתה יכול לעמוד להגיד למלך, תן לי בבקשה. אתה פונה לשולחן, תביא שידוך, הוא לא יכול לעזור לך. אם הקדוש ברוך הוא לא יגיד תעזור, אין עזרה. הכל תלוי במלך.
חנה נכנסה לפני המלך ומה אמרה לו? ריבונו של עולם, מכל צבעי צבאות שבראת בעולמך, קשה לך לתת לי בן? ונענתה. מה זה התפילה של ראש השנה? תיכנס לפני המלך בתקיעת שופר ותגיד מה שאמרה חנה. ריבונו של עולם, מכל צבעי צבאות שבראת בעולמך, קשה לך להביא לי שידוך? בשום יום בשנה אין לך את זה. כהן גדול פעם אחת ביום הכיפורים. מה אני אבקש ממך? התפילה של חנה, אני 9 דראש השונה כנגד מי? כנגד התפילה של חנה. כך צריך לבקש. כך צריך לעמוד. אבל צריך לדעת שאתה לא פונה למלצרים. מי שפונה למלצרים, אומר הקדוש ברוך הוא, תישאר בחוץ. אין מלצרים. לא רופא יביא לך ישועה, לא שטחן יביא לך ישועה, לא הייטק יביא לך ישועה. הוא ואין בלתו, המלך ואין בלתו. רבותיי, תשובה אפשר לעשות כשבן אדם מפחד על עצמו. כשבן אדם מפחד על עצמו, לכן ראש השונה מקדים את יום כיפר. כשבן אדם מפחד, הוא לא יודע מה הולך להיות איתו. מפחד, לא יודע מה הולך להיות איתו, אז הוא מתחיל לחשוב, היי ריבונו של עולם, מה יהיה? אומר הנביא הושע, שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך, מה תעשה? קחו עמכם דברים ושוב עד השם מה? אשור לא יושיינו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. מה זה יתום? אין לו לא אבא לא אמא. למי הוא פונה? רק לקדוש ברוך הוא. כי אבי ואמי עזבוני, אנחנו כבר אומרים חודש, והשם יאספני. הוא ואין בלתו. אל תתלה, מלצרים לא יביאו לך כלום. תפנה אליו ישירות, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. איך? יתום. אומר הרמב"ן, כותב רבינו עובדיה ספורנו, יתום נענה, אתה יודע למה? הוא לא פונה לאף אחד, כל אחד פונה למישהו, תעזור לי, תעזור לי, תעזור לי. יתום אומר, אתה אבא שלי, אתה אבי יתומים ודיין אלמנות, איתך אני מדבר.